טוב, כשאני מתלבטת מה כדאי לי לעשות, או כשאני מרגישה שהכל סוגר עליי, אני אוהבת לעשות משהו קצת חצוף. לא מסתדרת עם סמכות, זה לא בשבילי. דוחפת שכתוב למשוך, עושה מה שבא לי. אז שחרר, תזוז, אל תפריע לי בלוז. תבוא, תלך, זה הזמן להתלכלך. תמרדו בבית הספר, אל תקשיבו בכיתה. מי שלא רואה אתכם, יקבל שם בכיתה. שנהנתם לפחות כמוני. וואו. היי כולם, נו, מה חשבתם? השיר הזה